הרב דוקטור שאול פרבר, מיד תשמעו את המבטא, תבינו שהוא עולה חדש ותיק, הוא עומד בראש מכון עיתים שתפקידו לספק מידע על מעגל החיים היהודיים לעמך ישראל. תודה שבאת אלינו. תודה רבה. באת אלינו מתוך מחאה או מתוך כעס, או כדי להסביר שיהודים, או זאת אומרת גויים שמתגיירים על ידי רבנים אורתודוקסים בחצי הכדור המערבי, לא מקבלים יחס של אמון כאשר הם באים לתבוע את זכותם כיהודים על פי חוק השבות או להכיר בגירותם. כי אם תשע הרבנות הראשית אומרת, הרבנות האורתודוקסית בארצות האלה לא מקובלת עליי, חשודה עליי, חשודה. זה מוזר. נוצר כאן אנומליה מאוד מאוד מוזרה, שבעצם מי שעובר גיור קונסרבטיבי או רפורמי במערב, גם כאן זה בארצות אירופה, זכאי עלייה מטעם חוק השבות, אבל מי שעבר גיור אורתודוקסי, משרד הפנים פונה לרבנות הראשית. עכשיו הפעם, בניגוד, בוא נגיד לפעמים קודמות, שאני כעסתי נגד הרבנות הראשית, במיוחד בנושא של הגיור הצהלי, והגשתי בגץ נגד הרבנות הראשית, בסיפור של הגיור הצהלי, הפעם האויב שלי כיום, וכנראה שאני אלך לבקש גם כן על זה, זה משרד הפנים. אני פשוט לא מבין את ההיגיון, איך משרד הפנים יכול להתייעץ עם הרבנות הראשית בסוגיה של גיור. הם בעצם מפלים נגד גיורים. אני אגיד לך איך, זה שאין הפרדה בין דת למדינה. אז כל כהן דת יהיה קונסרבטיבי, רפורמי, שמן, צ'וקצ'י, אינואיטי, יש לו עמדה. והעמדות האלה משפיעות על מדינת ישראל, שצריכה להחליט את מי רוצה כאן ואת מי לא. אבל כמובן שאני מיעוט של יחיד. אז בסדר, אז הנה אתם מקבלים את שלכם. קודם כל לא רציתם קונסרבטיבים ולא רציתם רפורמים. עכשיו, בגלל זה, לא מכירים בגיורים שלכם, של האורתודוקסים. אז שני דברים. ראשית כל, אני לא התנגדתי. ואני לא מוכר לכם. לא, אני לא התנגדתי לציפור של עלייתם של גיורים רפורמים או קונסרבטיבים. אני מאמין שהם חלק מהעם היהודי. ואני מאמין שיש זכות לכל יהודי להגיע לכאן ולקבל אזרחות. כן, אני לא מחליט נגד זה, ואני בעד זה, ואני עדיין בעד זה. אתה אורתודוקס נדיר ביותר. אוקיי, יכול להיות, אבל זה, כן, אני יודע, כשאני, כן, טבעתי את המדינה ואת הרבנות הראשית, לא מצאתי, כן, על הסיפור של הגיור הצהלי, גם כן לא מצאתי רב אורתודוקסי אחר שהיה מוכן ללכת אחורה. כן. אז בסדר, אני מקבל את התפיסה הזאת, לא משנה לי כעת. כן. כעת אני בא ואומר, לא יכול להיות, פשוט לא יכול להיות מצב כזה. עלייה היא דבר שכיום בקונסנסוס הישראלי, הבעיה כאן זה לא החרדים, והבעיה גם כן לא הרבנות הראשית. הבעיה זה הציבור הישראלי, החילוני, שמאפשר לדבר כזה לקרות. שבעצם הם נותנים סתירת לחי לאנשים שהם יהודים על פי ההלכה, ושהם יהודים לכל דבר. מניין זה נובע? לקונסרבטיבים ולרפורמים יש אפיפיורים. יש ארגון של כנסיות, ויש סמכות איזושהי. עכשיו, דווקא לאורתודוקסים אין אפיפיור. הרבנות הראשית הישראלית תובעת לעצמה את הכתר הזה. היא אומרת, אני הרבנות הראשית של כל העולם היהודי. לא רק של... זה לא נכון, כמובן. ואז יש באמריקה שזאת מעצמה תרבותית יהודית. קהילות קטנות וגדולות, עם כל מיני סוגים של אורתודוקסים, עם כל מיני רבנים אורתודוקסים מודרניים ואורתודוקסים שמרניים וחסידים ומתנגדים. אומר הרב הראשי הראשון לציון אמר, אומר, באיזה, באושקו, שאני יודע באיזה מקום, יש רב שקורא לעצמו אורתודוקסי, הוא לוקח $300 והוא גיור, הוא מוכן לגייר אותך. אני לא מאמין לזה. אוקיי, אז אני בא ואומר, יש 2,200 רבנים אורתודוקסיים בארצות הברית. כמה? 2,200 רבנים אורתודוקסיים. כן. קהילות אורתודוקסיות. קהילות, כן. כן, ויותר מזה, לפי הקריטריונים של משרד הפנים, הקריטריונים שלהם, מופיע, כן, הציטוט הבא, ואני מצטט, קהילה מוכרת היא מוכרת על ידי המוסדות המקומיים. לא הרבנות הראשית קובע. זה שכמה פקידים במשרד הפנים לקחו על עצמם את האחריות לקבוע מי הוא יהודי, והם מאפשרים לאנשים אחרים לקבוע מי יהודי, בלי להכיר בכלל את המוסדות המקומיים, זה שערוריה. ואני אומר, יש לנו כעת במכון עיתים כ-11 מקרים בחודש וחצי האחרון. כמה? 11? כן, מקרים של אנשים. אנשים שגוירו על ידי רבנים אורתודוקסים במערב, והרבנות הראשית לא מכירה בזה. אני אומר, לא חשוב לי כעת הרבנות הראשית. כן, משרד הפנים לא מאפשר לאנשים האלו. יש לי בן אדם שהתחתן עם ישראלית לפני כ-6 שנים, יש להם ילדים, הם כעת נמצאים בארץ, ולצערי, אתמול הם היו במשרד הפנים, משרד הפנים אמר, אנחנו לא מנפיקים בך תעודת זהות. מה הוא אמר? מה הנימוקים? הנימוקים, הרבנות הראשית לא מכיר בגיור שלך. עכשיו, אני צריך להגיד לך,
הגיור הזה התבצע בקהילה האורתודוקסית הכי גדולה בצפון אמריקה. שזה? שזה קהילת שערי שמיים במונטריאול, 1,500 משפחות. לך תגיד לאנשי משרד הפנים שזה לא קהילה מוכרת. 1,500 משפחות בקהילה, הרב ביצע את הגיור, אחרי שנתיים של לימוד, הבן אדם אמר לי, הייתי יכול ללכת לגיור. אם האיש הזה היה הולך לרב רפורמי, כיום הוא אזרח... שמעשן בשבת ונוסע באוטו שברולט בכנסת, אז היו מקבלים את זה. כיום הוא אזרח מדינת ישראל. מה אתה אומר? Fantastic.